שלום לכם, הגעתם לפרק בפודקאסט, אז איך תרצו את היחסים שלכם? ואני שרון קלאור. הפרק שלנו היום יעסוק בבחירה בחיים אחרי אובדן. בעולם של אחרי השביעי באוקטובר 2023, המילה אובדן נוגעת להרבה מאוד אנשים. אבל גם בתקופות שלום, כמעט כולנו חווים אובדן בשלב זה או אחר. אובדן של בן או בת זוג, של בן משפחה אחר, או אובדן בגלל פרידות, גירושים. יש משהו בתקופות האלה של כאב שמציב אותנו בפני בחירות גדולות, שהרבה פעמים משפיעות עלינו גם שנים ארוכות קדימה. כשאני חושבת על החיים שלי, הרבה מהזרעים שמאפשרים לי להרגיש היום חיה נזרעו דווקא ברגעים שבהם התמודדתי עם כאב ואובדן גדול. היום אני מארחת בפודקאסט את בני הזוג יונית וצחי ורבר. יונית היא יזמת וסופרת בינלאומית. היא מרצה בתחומי הדרך לחופש כלכלי והגשמה עצמית. צחי הוא יזם ומשקיע נדל"ן, הוא מומחה לפיתוח ערוצי הכנסות פסיביות ומלווה אנשים לחופש כלכלי. אני מכירה את צחי ויונית הרבה מאוד שנים, והרבה פעמים תשמעו אותם מדברים על דברים כמו הגשמת חלומות, הגשמה עצמית, מסעות סביב העולם. הם מגשימים בחיים שלהם דברים שעבור הרבה מאוד אנשים הם בגדר חלום ורוד, והם גם מלמדים איך לעשות את זה. אבל בפגישה שלנו הפעם, צחי ויונית יספרו דווקא על הרגעים בחיים שלהם, שבהם הם פגשו אובדן גדול, שברון לב. והם יספרו על הבחירה הלא מובנת מאליה, לחיות את החיים שלהם בעוצמה ובאופן מלא, דווקא נוכח הכאב הכי עמוק. אני מקווה שבין השיתופים של יונית וצחי תמצאו ויטמינים מחזקים, לשאוב מהם כוח. יונית, צחי ואני פה מיד אחרי הפתיח. אז איך תרצו את היחסים שלכם? פודקאסט על אהבה, בחירה וחופש עם שרון קלאור. שלום לכם, יונית, צחי. אהלן. היי, איזה כיף להיות פה. איזה כיף לפגוש אתכם, אני ממש שמחה שהסכמתם לבוא ולבלות איתי קצת זמן ביחד. כשעלתה המחשבה על הפודקאסט ועל האפשרות להיות יצירתיים בחיים שלנו וליצור את מערכות היחסים שלנו כפי שמתאים לנו, שאלתי את עצמי ככה, מי האנשים שאני רוצה לפגוש אותם, והשם שלכם קפץ לי ממש כזה מיד, כי אני בעצם מכירה אתכם כבר לא מעט שנים. 2014, 15 או לפני? בערך אפילו לפני. אפילו לפני, אני חושב. 2012, 13, משהו כזה. ולאורך כל השנים, אני פשוט מתבוננת בהשתאות, גם על הערך העצום שאתם מביאים, ההשראה שאתם מהווים, היצירה שלכם, האינסופית, והעובדה שהרבה מזה קורה בעשייה משותפת. ויש בזה משהו כל כך כל כך יפה וחי, לראות אתכם ביחד, שאמרתי לעצמי, איתם אני רוצה לדבר. יש לי מלא שאלות. יאללה, בסדר, כיף לנו. דג הזהב שמע את בקשתך. איזה כיף לי. אז אולי אבל רגע תסכימו לשתף, כי אני יודעת שהמסע שלכם התחיל עוד לפני שהוא נהיה משותף. ואולי זה גם משמעותי רגע, להסתכל על הרגע, על הלפני, שהוביל למה שאתם עושים היום ולמה שאתם משדרים היום בחיים שלכם ובעשייה שלכם. אז אולי תסכימו רגע לספר, ככה רגע כל אחד מכם, על הרגעים או על הזמנים שלפני שנוצר הקשר שלכם. וואו, מלא זמן. כבר כמעט 20 שנה, אנחנו 20 שנה ביחד כבר. כמעט, כן. וואו. אני אתחיל? קדימה, ladies first. אני אתחיל מהצד שלי, וצריך יש לי את הצד שלו, כי בעצם אנחנו פרק ב' אחד של השנייה, ואני בפרק א' התחתנתי בגיל מאוד צעיר, ושנה וחצי אחרי, יומיים אחרי יום הולדת 25 שלי,
עמוס בעלי נהרג בתאונת עבודה, מה שנקרא, אחר הצהריים אחד באו והודיעו לי פשוט שהוא לא יחזור מיום העבודה. ואנחנו ככה מדברים פה על ליצור חיים ועל יצירתיות ועל בחירה, ובעצם זה נקודה שבה כל החיים שתכננתי קדימה, הקרקע נשמטה, ובעצם הייתי צריכה להחליט מה הלאה. אז קודם כל אני חושבת שההחלטה הראשונה שעשיתי שהייתה, באמת אני לא יודעת מאיפה היא באה, זאת אומרת אני יודעת מאיפה היא באה, אבל אני לא יודעת מאיפה היו הכוחות לה, הייתה ממש למחרת הלוויה. קמתי מוקדם בבוקר, אחי היה אצלי וביקשתי ממנו שיקח אותי לבית העלמין רגע ככה להבין את הסיטואציה, ושם באותו רגע כשאני והוא מה שנקרא אחד על אחד, אמרתי לעצמי שהודיתי לו על כל האהבה שהייתה בינינו וביקשתי ממנו סוג של סליחה על זה שאני בוחרת להמשיך הלאה, על אף שהוא כבר לא איתנו, ושאני בוחרת גם לא לוותר על זוגיות נוספת חדשה. לא ידעתי איפה, מתי, לא חשבתי באותו רגע, זה לא היה רלוונטי, אבל כאיזושהי הצהרת כוונות, כי אני גדלתי בבית שגדלתי רק עם אמא, ואני חושבת שלאורך השנים המקום הזה שאין את הזוגיות, הוא היה חסר בעיניי, וזה לא מקום שרציתי אני לחיות את החיים שלי בו. כמובן שמאותו רגע של החלטה עבר זמן עד שבכלל נולדה המוכנות והבשלות למישהו אחר חדש בחיים, אבל זה כן איזשהו זרע שנזרע שם, ככה שאולי זרעתי לעצמי שזה משהו שכן יקרה מתישהו בעתיד. זאת אומרת, לא הייתי מוכנה, ישר באו ואמרו לי, אז אולי תעשי קבר זוגי, אמרתי, אני בת 25, זה לא מחשבה בכלל, שאני לא יודעת איפה אני אהיה, כאילו מה, אז בכלל לא הייתי מוכנה בכלל לשמוע על זה. ו, וכמובן, כאילו אחרי זה הייתה תקופה מאוד קשה של אובדן וההתמודדות והשכול, אז זו ככה בחירה ראשונה, אפרופו החיים, ובחירה נוספת משמעותית שאני זוכרת, היא הייתה כמה חודשים אחרי, איזשהו רגע מאוד ספציפי שאני זוכרת, הייתי בבית של אחותי, הייתי שם לבד, הם לא היו בבית, ואני זוכרת שככה תפס אותי איזה גל של כאב תאומי, ממש כאילו ברמת, ישבתי על הרצפה ובכיתי, וממש אמרתי לעצמי, יונית, או שאת בוחרת לא לחיות, או שאת בוחרת לחיות, ואם את בוחרת לחיות, אז תחי, כי קיבלת, החיים שלך לא עצרו, ואת יכולה לבחור מה יקרה מפה הלאה. וזה בחירה שעושים אותה פעם אחת, וזה בחירה שעושים אותה כל בוקר מחדש, ולפעמים גם יותר מפעם אחת ביום, אבל היא חייבת להיות שם למי שרוצה לא להפוך להיות חי מת מהלך בעולם, לא רק להתקיים, אלא באמת באמת לחיות. וזו הייתה, אלה היו ככה שתי בחירות מאוד נקודתיות, שהם היו זרעים, הם עוד לא היו בשלים לצאת ולפרוח. אבל שם מבחינתי זה התחיל. אני ארוץ טיפה fast forward, התחלתי אחרי שנה ומשהו בערך ככה קצת לצאת לדייטים ועניינים, אחרי שנתיים ומשהו הכרתי מישהו שכבר אפילו גם הייתי מאורסת לו, לפני צחי, ויום אחד פגשתי את צחי בריקודי שנות ה-60, ושם הבנתי שזה כך או אחרת יהיה, כנראה יהיה הפרק ב'. וואו. רק ששם גיליתי הפתעות מהצד שלו. עכשיו אתה תביא את הצד שלך, של אדם. הצד שלי, וואו. אז אני הייתי נשוי עם 4 ילדים, ולא נלך אחורה יותר, אבל באיזשהו יום בערב חזרנו מחופשה משפחתית, ואז מי שהייתה אז אשתי הודיעה לי שאנחנו כבר לא, שהיא רוצה להתגרש. זה בא out of nowhere, זה פירק לי את העולם שלי, לא ראיתי את זה בא, לא ידעתי מאיפה זה בא, אני הייתי בטוח שאנחנו על פסגת העולם, והעולם מתפרק בשנייה אחת, ממש נשאבתי לתוך בור שחור של חוסר ודאות. זה הלך והידרדר בצורה מאוד מאוד מהירה, היא כבר פתחה תיק ברבנות, גירושים,
קיבלה חזקה לילדים במעמד צד אחד, רוקנו את הבית, הרחיקו אותי, תלונה במשטרה, כל הדברים ההזויים שמספרים על חוויות הגירושים היו אשכרה, זה קורה, זה אמיתי, וכאילו זה היה התפרקות טוטלית של כל החזיתות, ואז התחושה שלי הייתה שהגעתי כאילו, אם הלכתי כאילו, האירועים כאילו תקפו, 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 באיזשהו שלב הגעתי לקיר ואמרתי, זהו, מפה אני לא יודע ללכת יותר אחורה, ואם אין ללכת אחורה, עכשיו בוחרים ללכת קדימה. והייתה נקודה בזמן שבה אמרתי, זהו, נגמר, פרק א', נסגר, לי אין יותר, כאילו עשיתי כל מה שיכולתי לנסות להציל את הניסויים, כאילו עשיתי את המהלכים עם עצמי ומול היום גרושתי כבר מלא מלא זמן, ולא היה מה לחבר, ואז אמרתי, אוקיי, אז הולכים קדימה, אבל ללכת קדימה מבחינתי היה להתחיל לפגוש אנשים מחדש. כשאני הייתי בזוגיות, אז אין, לא הסתכלתי לצדדים, לא נגעתי בבנות זוג לאישה אחרת, תמיד הייתי מסתכל מתוך הנקודת מבט של גבר נשוי, ופתאום אתה לא, אתה פתאום הופך להיות מישהו שיוצא לעולם, אתה אוטוטו, עכשיו פרוד, עוד שנייה גרוש, אז מסתכלים אחרת. וחזרתי חזרה לריקודי שנות ה-60 כדי להתחיל לרקוד, להזיז את הגוף, להכניס קצת אנרגיה של חיים למרחב שלי. ובאתי פעם שנייה או שלישית, והתחלתי לרקוד עם יונית. ו-the rest is history, כאילו לא רקדתי יותר אחרי זה עם אף אחת אחרת. זה מצחיק כאילו, כי הנקודה, הבשלות של שנינו הייתה כנראה מושלמת, זה חיבור ברמה מדהימה, כי אנחנו רקדנו אחד עם השני, אני לא רקדתי עם בנות זוג אחרות, ממש מהפעם השנייה או השלישית שבאתי, רקדתי עם יונית, אחרי זה ישבנו בצד ביחד, כאילו, ועוד לא דיברנו, רקדנו איזה 3 חודשים או פחות, אבל רקדנו ולא דיברנו, כאילו, באנו, רקדנו, היינו מסיימים את הריקודים, יושבים קצת באחד יד השני, לא מדברים, לא ידעתי איך קוראים לה, וזה, וזה, וידענו שזה וזה, ואז עשינו מה שנקרא שיחת ההפחדות. ככה יונית אמרה לי, שנינו יודעים שיש פה משהו מעבר, ואז אני אלך תגיד לה, ואז אמרתי לה, אני פרוד עם 4 ילדים, והיא אמרה לי שהיא אלמנה, ועם כלב, עם כלבה. וזהו, ומאז אנחנו בחרנו אחד בשני ובשנייה, ואנחנו ביחד, ואנחנו מאוד מאוד דביקים, אני חושב שאנחנו לאורך ה-20 שנה האלה, אנחנו ברגע, כל מה שאפשר, אנחנו 24/7 ביחד. אנחנו גם בפעילות העסקית שלנו ביחד, גם כל היום ביחד. כיף לנו להיות ביחד, אם אנשים שואלים אותנו, כאילו איך, אנשים לא מבינים, אנחנו כיף לנו להיות ביחד, היא החברה הכי טובה שלי, היא הבת זוג הכי טובה, היא הפרטנרית הכי טובה, התקשורת בינינו כל הזמן כיפית, וגם כשיש דברים קשים כאילו, קשים אצלנו זה אנשים אחרים לא מבינים על מה אנחנו מדברים, מבחינתנו זה קשה. אם יש לנו דיון ואנחנו צריכים לשבת לדבר עליו, זה קשה. בסקאלה של אנשים אחרים זה כאילו אנחנו בירח דבש מתמשך כבר 20 שנה. אז כיף לי, אני מאוד אוהב אותה, אני מאוהב בה כל בוקר מחדש, והולך לישון איתה ומאוהב בה, אז זה ממש לה לה לנד. טוב, שרון, היה אחלה שידור, נראה לי. אני פה שלולית. ממיס להקשיב לכם. אני רוצה שנייה רגע לשאול על המקום הזה. בעצם אתם שניכם הגעתם מתוך אובדן שהחיים הגישו לכם, אה, או הטיחו בכם, יותר נכון, נשמע. אה, איך זה משפיע כשנכנסים לתוך קשר חדש כזה? והאמת שמעניין אותי גם, האם זה שהגעתם מתוך האובדן משפיע באיזושהי דרך גם עד היום? כן, בוודאות. ההתחלה הייתה מאוד מאוד נזהרת. נזהרת, עם כל אחד היה את השריטות ההיסטריות שהחיים שרטו,
ואני חושב שבזכות זה שכל אחד מאיתנו היה לנו את הסריטות האישיות שלו, הוא היה מסוגל לתת מקום לסריטות של האחר ולהגיד, אוקיי, יש שם סריטה, אני מבין, אני מגלה אמפתיה לסריטה הזאת ואני מתחשב בה. אני בעבודה שלי בתקופה ההיא הייתי קבלן חשמל, אני חופשי הייתי עולה על סולמות, עובד בגובה, וכשהכרתי את יונית והכרתי את הסיפור שלה, ועמוס נפל מאנטנה, נפל מגובה, אני כשהתחלתי לצאת עם יונית, אני הפסקתי, אני כאילו נתתי לה את ההסכמה שלי, אני לא עליתי על סולמות. אני לא עליתי על יותר על סולמות מהרגע שהתחלתי לצאת עם יונית, כי אני ידעתי שאם אני עולה על סולם, היא לא תגיד לי לא לעלות על סולם. אבל מאותו רגע היא תדע שאני על סולם, היא לא נושמת עד שאני לא אגיע חזרה. ומתוך ההבנה שיש משהו שבבן זוג שלך, ומתוך בחירה, היא לא אמרה כלום. אבל לי זה היה ברור, אני לא אעלה על סולם, לא אעלה לגובה, מתוך לשמור על עצמי עבורה. אנחנו הבטחנו אחד לשני, יש לנו הבטחות כתובות, היא לא מתגרשת ממני ואני לא מת לה. והתחייבות, כל אחד והסריטות שלו. אני גם חושבת שאחת ההחלטות הנבונות הראשונות המהותיות שעשינו זה שלא משנה מה עובר, תמיד הכל נמצא על השולחן ותמיד הכל מדובר. גם כשיש קושי מאוד גדול למישהו, אחד מהצדדים, המקום של לשמור בבטן הוא מקום לא טוב, והמקום של החזקת סודות הוא מקום לא טוב, ולא תמיד זה פשוט, לא תמיד זה קל, אבל אני חושבת שזה אחד מאבני הבסיס לקשר שלנו ולאיכות שלו, זה באמת זה שהכל פתוח והכל מדובר על השולחן, וכשיש קושי וצריך לפעמים להיעזר ולפעמים להעביר ביקורת ולפעמים לבקש שינוי ולפעמים כל מיני דברים, אז זה גם אני חושבת אחת מההחלטות שהתקבלו שוב בעקבות כל אחד עם הסיפור שלו שהגיע, אז ההשפעה היא עד היום, וגם הנוכחות של אלה שלא פה ברמה כזו או אחרת, בעל מת הוא בעל שנמצא גם בקשר, ואישה גרושה זה בצורה כזו או אחרת משפיעה על קשר, בטח ובטח שיש גם ילדים מפרק א' בתוך הסיפור הזה, אז לא סתם קוראים לדבר הזה משפחה מורכבת, היא באמת מורכבת ויש לה את האתגרים מכל מיני כיוונים שהם, היום יש לנו גם שני ילדים משותפים כבר גדולים, בני 14 ו-16, אבל כן, זה הסיפורים שמהם באנו הם לגמרי שזורים בתוך הסיפור החדש שיצרנו. אז אני שומעת גם ממך את ככה האמפתיה והחמלה, וממך את המקום הזה של בוא נדבר, כדי לרקום את הדברים ביחד, המון המון תקשורת וחיפוש דרך משותף. נכון. אני חושבת שגם ההבנה, בגלל שכל אחד מאיתנו הגיע עם פרק א' שלם ומלא, זה לא משהו שאפשר למחוק אותו ולהעלים אותו, ולכן כל הזמן צריך לראות איך משלבים ולתת מקום למה היה קודם, וההבנה שלכל אחד יש את העולם שלו, אבל גם את העולם המשותף ביחד, וזה בסדר שכל אחד מהדברים האלה מתקיימים, ושנינו בני אדם שבוחרים להיות אנשים צומחים, אז לפעמים אנחנו צומחים ביחד, ולפעמים יש דברים שמעניינים את צחי ולא מעניינים אותי, או דברים שמעניינים אותי ולא מעניינים את צחי, ולתת מקום לכל הדבר הזה, והבנה שזה הביחד, שיש את הביחד ויש את כל אחד משלו, וגם אם יש דברים שמעניינים אותו ולא מעניינים אותי, אני עדיין אהיה בהקשבה ובחמלה ובחיבורים למקומות שלי ובהתעניינות, וכמו שאמרת, ומתוך זה נוצר הביחד החדש שבחרנו ליצור לנו, החיים שבחרנו ליצור לנו. אני רוצה רגע לשאול משהו על החיים האלה שאתם יוצרים לכם, כי צמד מילים שאני שומעת מכם לאורך שנים, זה לחיות בעוצמה. ואני רוצה לשאול אתכם, מה זה אומר בשבילכם לחיות בעוצמה? קודם כל, הנקודת בחירה, אני חושבת שגם לפני זה, הבחירה שעשינו היא סוג של לחיות בעוצמה. זאת אומרת, היא באמת ליצור את החיים כמו שאנחנו רוצים. אבל הנקודה שבה נעצנו את המושג הזה לתוך החיים שלנו, הייתה ב-2016. אתה רוצה לספר על זה? ב-2016, כמה שעות אחרי שהיינו
בית העלמין, אחי הגדול, חנן, הוא נפל במלחמת שלום הגליל, וכל שנה בטקס של יום הזיכרון, אנחנו הולכים לעמוד ליד הקבר שלו, ועם השנים שהצטרפו ילדים, אז הילדים באו איתי, וב-2016 חן, הבן הבכור שלי, ונופר, הבת הגדולה, היו חיילים, באו איתי לטקס, עמדו לידינו, האמת גם הגדולים היו... גם הקטנים. גם, לא, הקטנים, גם בנועם לא. הקטנים של הגדולים. הקטנים של הגדולים. קיצור, כל הרביעייה מפרק א' היו איתי בטקס, וכשסיימנו את הטקס, חן נסע לבסיס, הוא אמר שיש לו שמירות, משהו, והוא התאבד בבסיס. 3 שעות אחרי שהיינו בטקס בבית העלמין, אנשי קצין העיר דפקו בדלת, פתחתם את הדלת, וזה כבר הייתה הפעם השנייה שאני פותח את הדלת לאנשי קצין העיר, כי גם כשהייתי בגיל 16 אני פתחתי את הדלת לאנשי קצין העיר שבאו להודיע לנו על חנן, על אחי, וזה העיף אותנו מכל מסלול שהיינו בו, היינו בדיוק באותה תקופה מבחינה עסקית, היינו בשיא הפריחה העסקית שלנו, היינו בהשקה של תוכנית המיליונר שלנו, והעסקים, באמת היינו בפיק של הפעילות העסקית, וההתאבדות של חן באה משום מקום, לא ראינו את זה בה, לא ידענו על זה כלום, לא ראינו את זה מקילומטר, לא ראינו את זה. וזה העיף אותנו. ו20 דקות אחרי שאנשי קצין העיר הודיעו לנו, שהם עוד היו פה, הם ממש כאילו רק הודיעו, הסתכלנו יונית ואני אחד השנייה בעיניים, ואמרנו, אנחנו יודעים מה הכאב הזה, אנחנו מכירים את השכול, אנחנו לא מוותרים על החיים, אנחנו בוחרים לחיות, אנחנו בוחרים לשמוח, אנחנו בוחרים שיהיו לנו חיים שמחים, זה לא יחליף את השכול, השכול הזה עכשיו איתנו, אנחנו כבר מבינים, כל אחד הכיר את השכול, אמרנו, מסביב לשכול צריך למלא בהרבה דברים, חוויות שמחות, כדי שהחיים יהיו גדולים מהשכול, זה לא השכול מתפוס את כל המרחב, וזאת הייתה הנקודה שאנחנו החלטנו שאנחנו חיים, בוחרים בחיים של עוצמה, חיים שמכילים שמחה, חוויות, הרבה דברים טובים ושמחים שיהיו מסביב לשכול, כי השכול לא ילך לשום מקום. כן, בחרנו לא להפוך להיות בית של משפחה שכולה, כמו שמדמיינים את זה. הצעירים שלנו היו בסך הכל בני 6 ו8, נום היה בגן חובה, מה היה בכיתה ב', ולא הרגשנו שזה פייר, שיפלו עליהם חיים כאלה פתאום, ולא רצינו להיות ההורים השכולים. אני חושב שעבור עצמנו, זה גם. זה לפני הילדים, אני בשביל עצמי, נכון. בשביל עצמי לא רוצה להיות עכשיו שהכל החיים הם אבל. כן, אז זו הייתה בחירה אישית והייתה בחירה זוגית, ממש סוג של התחייבנו אחד לשנייה, שאנחנו לא נופלים לתוך הדבר הזה, וזה לא אומר שאנחנו מתעלמים, זה הייתה מכה קשה מאוד, העיפה אותה, זה לא היה במרחב האפשרויות בכלל של אף אחד מהאלפי אנשים שהיו פה בשבעה, וזה מאוד טלטל, ולקח לנו זמן להירפא מהסיפור הזה, וזה עדיין משאיר כמובן את הסממנים שלו בכל אחד ואחת מאנשי המשפחה, ועדיין בחרנו לחיות את חיינו בעוצמה לצד הכאב, לצד השכול. הוא נמצא, הוא נוכח, אבל הוא לא, כמו שצחי אמר, הוא לא מכסה לנו את כל החיים. ואת שאלת מה זה לחיות בעוצמה? אז לחיות בעוצמה זה בעיניי לעשות את הכי טוב שאני יכולה, מתוך איזושהי הבנה שאני כבר הבנתי אותה בגיל 25, שאומרת שהזמן שלנו פה על כדור הארץ הוא משאב מוגבל, והוא יכול להסתיים ברגע, והקלישאה שאומרת שיום שעובר לא חוזר היא לא קלישאה, היא האמת. וכל יום שאנחנו ככה הלך, זהו, אין אחורה, זה לא כמו לצורך העניין כסף, שאני תמיד יכולה להרוויח עוד כסף, הזמן הוא משאב הולך ומתקלה, ולהתייחס אליו בכבוד במקום הזה, וממש להבין שאני רוצה לחיות את החיים שלי הכי שמח, הכי בעוצמה, הכי להגשים את עצמי, הכי ליצור, הכי לטייל בעולם, כל הדברים שבאמת בא לי לעשות, הבא לי העמוק הזה, לא הבא לי סוכריה עכשיו על הדרך, אלא באמת מה הנפש שלי רוצה, ולחיות את זה, ממש ברמה, גם כמין חזון כזה לכל החיים, אבל גם ממש ברמה יומיומית. מה הדברים שאני מתעסקת איתם ביומיום, בין אם זה בעשייה העסקית, בין אם זה במערכות יחסים שלי עם המשפחה, מערכות יחסים עם חברים, תחביבים, שמירה על הגוף, תחזוקה של הגוף,
הכל זה מתוך אותה בחירה לעשות את המיטב כדי שהחיים שלי יהיו הכי טובים, וגם המקום הזה של לא משנה מה החיים מביאים או מתיחים כלפינו, תמיד יש לי אחריות ויכולת לדאוג שיהיה ולו קצת יותר טוב, ובמקום הזה, מהמקום הזה לפעול ולעשות וליצור את מה שאנחנו רוצים, ולעצור לבדוק רגע, עכשיו דברים קורים כמו שאני רוצה, ואם לא, אוקיי, אז מה אני כן רוצה, ואיך לשנות, ואיך ליצור מחדש. ולהבין שבכל רגע נתון תמיד יש לנו את זכות הבחירה. אנחנו כל הזמן בוחרים, וכשאתה כל הזמן נמצא בבחירה המודעת הזאת, מה אני עושה? אני לא נותן, אין טוב, מתישהו בעתיד אני אגשים איזה חלום. לא, לא, אנחנו לא יודעים אם היום הזה יגיע, אנחנו מתנהלים ממקום, זה כן אחראי ליומיום, להסתכל קדימה, כן יש תוכנית גם קדימה, אבל יש גם את המימוש ברמה היומיומית של עכשיו אני ממלא את עצמי בעשייה של דברים שכיף לי לעשות אותם, מממש את החזון שלי. אני זוכר, דרך אגב, אחד הדברים הרגעי סימון אדיר שנפל לי היה בסדנה שאז עשיתי איתך עם שרון ודורון. עם דורון. שהייתם שרון ודורון, שזה היה ביחד, הסדנה במיקוד דינמי, אני הגעתי לסדנה אז עם חיפוש של הדרך של מה החזון שלי, מה הייעוד שלי, מה אני צריך לעשות, ובסדנה אז נפל לי האסימון שהייעוד זה הדרך, זה הכאן ועכשיו, ואני כל יום מגשים את עצמי, כל יום זה הייעוד, וזה היה המומנט אדיר מבחינתי, וזה שינה בהתנהלות שלי, ואני כל יום מגשים את עצמי, כל יום אני קם ומודה על העשייה ועל הבחירה ועל היכולת לפעול, וזה משהו מאוד עוצמתי. אז זה נקרא לחיות בעוצמה, אתה ממש קם בבוקר ואומר, וואלה, היום אני מגשים את עצמי, והיום זה קורה, ועכשיו זה קורה, וזה נותן המון אנרגיה, זה ממלא אותך באנרגיה, זה, הרבה פעמים אנחנו אומרים שבין רעיון למימוש, אצלנו זה כזה נעשה מוצמד. המהירות של דברים שאנחנו מחליטים שאנחנו רוצים לעשות משהו עד שאנחנו מממשים אותם, זה 1.5 שנייה של החלטה. אני מקשיבה לכם, וזה העוצמה הפנימית שעוברת דרך המילים היא ממש מפעימה, היא ממש מרגשת אותי השיחה הזאת. ואני רוצה רגע לשאול צחי על מה שאמרת עכשיו, כי אמרת זה כל יום, הייעוד הוא כל יום. ואני רוצה לשאול, אז איך נראה כל יום של אנשים שרוצים לחיות בעוצמה? כאילו, אז יש הרגלים שתומכים בזה, יש דברים שהם כמו יוצרים את היום-יום הזה? כן, קודם כל זה שריר מנטלי, זה כמו חדר כושר למוח. קודם כל זה החלטה, זה בהתחלה יחסית כאילו מרגיש לך מוזר, כי אתה אומר, מה, אז אני עושה היום מה שאני רוצה? כאילו לקח לנו זמן להגיע למצב הזה שהיום אנחנו כבר בכושר כזה שכן, אני עושה מה שאני רוצה. אם היום בבוקר קמתי בהחלטה שאני רוצה, אז אני עושה משהו. כן, יש הרגלים שאנחנו מתוך בחירה, שוב פעם, ממקום של בחירה מסגל, לשמור על כושר, לישון שנץ כל יום, לעשות פילאטיס פעם בשבוע ויוגה פעם בשבוע, ולשבת ביחד שעות של להעביר עבודה, פעילות עסקית, לממש מיזמים. יש דברים שלוקח שזה על פני זמן מתפרס המימוש שלהם, ויש דברים שמתממשים ברמה של דקה. החלטנו עכשיו שאנחנו הולכים לשנות שנץ, אז ישנו, נגמר, מימשנו את זה. כאילו זה קרה. כמו שאת רואה שנץ מוטיב חוזר במימוש. חיים בעוצמה, רשימת המצות, שנץ. אני אוסיף רגע איזושהי כותרת למה שצחי אמר. בעצם לחיות בעוצמה זה, אז לא קראנו לזה ככה, אבל אנחנו בשנת 2011, 5 שנים לפני שחן התאבד, אנחנו פגשנו לראשונה את המושג שנקרא חופש כלכלי. והבנו שיש אנשים בעולם שחיים חיים שהם נראים מאוד שונה מהחיים שאנחנו חיים בהם. מהחיים של, נקרא להם לרגע 8-5. לצחי הייתה עד אז חברה לעבודות חשמל ותקשורת בפארק המדע ברחובות. כל יום הוא היה במשרד, הולך חוזר, משרד ובשטח. אני הייתי מרצה באקדמיה, אז אמנם לא עבדתי כל יום, אבל הייתי כן בתוך המסגרת של כלוב הזהב.
ופתאום בכנס שטסנו אליו ב-2011 של טוני רובינס, שאפילו לא ידענו מי הוא, איכשהו התגלגלנו במקרה או לא במקרה לכנס הזה, הוא פתאום מדבר על חיים שנקראים חופש כלכלי, שזה חיים שבעצם אתה לא נמצא במרוץ העכברים כדי כל הזמן להשיג את הכסף, כדי מתישהו אולי להספיק לממש את החיים שלך בגיל 60 שתצא לפנסיה, אלא בעצם אתה מייצר לעצמך כל מיני ערוצי הכנסות, מה שנקרא פסיביות, שהן לא יושבות על המשוואה זמן שווה כסף, מתוך איזושהי מערכת יחסים חדשה שאתה בונה לעצמך, מערכת יחסים מיטיבה עם כסף, ובעצם אתה מייצר לעצמך את החיים שאתה רוצה. ובכנס ההוא עוד לא ידענו מה זה אומר, אבל הבנו שאלה החיים שאנחנו רוצים. והדבר הראשון שעושים כשמבינים שיש אופציה כזו, היא לעצור ולשאול, אוקיי, אז איך אני רוצה שיראו החיים שלי? לא מה לימדו אותי שאחרי הצבא צריך לעשות תואר, ואז להגיע לאיזשהו מקום עבודה ולתפוס את המקום שלך ולהיות שם 20-30 שנה ועד לפנסיה. מה אתה באמת רוצה, מה עושה לך טוב על הנשמה? זו שאלה שלא שאלו לא אותי ולא את צחי בילדות שלנו, והרבה מאוד אנשים גם עד היום לא רגילים לשאול את עצמם מה אתה רוצה. וכשאתה מתחיל להגדיר איך אתה רוצה שהחיים שלך ייראו, אז המימוש של זה הוא ביומיום. ואם אני אחזור רגע אחורה ל-2011, שרק התחלנו לחשוב על מה זה אומר, מאיה ונועם היו מאוד צעירים, הם היו בגנים אז שניהם, ואנחנו אמרנו, אנחנו לא רוצים להיות כל יום לנסוע באוטו ולעמוד פקקים בדרך לעבודה. אנחנו רוצים לעבוד מהבית. אנחנו רוצים כל בוקר לקחת אותם ביחד, בנחת, לגן, לא לבנות אותם מהאוטו בדרך לעבודה, לא, ללכת שנינו עם שני ילדים, יד ביד, ככה ברחוב, בנחת, להביא אותם לגן. אחרי זה הבנו שכל השכנים חשבו שאנחנו הזוג המשוגע הזה, שמאיפה נחתנו עליהם, כי זה היה מאוד זר בנוף. ולאכול בנחת ארוחת בוקר, כי זו ארוחה חשובה ביום, הגוף שלנו הוא מה שמאפשר לנו לחיות, ולנוח צהריים, כי זה עושה ככה מאוד טוב ללב, איזושהי הפסקה בין זה שעבדת עכשיו על התכנים שמעניינים אותך, ויצרת מיזמים ופרויקטים שחשובים לך, ואז אתה נח בצהריים ומתפנה רגשית ומחשבתית אחר הצהריים לבלות עם הילדים, אז התמונה הזו, החזון המשפחתי הזה, האישי, הזוגי, לאיך נראה חופש כלכלי, הוא לאט לאט בונה את ההרגלים. וזה גם תמונה שהיא משתנה עם הזמן, כי היום הילדים כבר לא הולכים לגן, אז אנחנו כבר לא לוקחים אותם יד ביד. זה לא הולכים לגן, היום הילדים נעלמים, הם נכנסים לחדר, סוגרים את הדלת ואנחנו לא רואים אותם. כן, פינו לנו זמן בלוז. אז היום יש הרגלים שהם כבר קצת אחרים, על השנץ... לא ויתרנו. את השנץ השארנו. אבל כן, יש דברים אחרים, והיום בא לנו לצאת להרצאות, ספציפית עכשיו אנחנו עושים הרצאות למפונים בבתי מלון, אז אנחנו עושים את זה כי בא לנו וזה כיף לנו, וזה נכנס עכשיו להרגלים, נקרא לזה לרגע של חלק מההתעסקות העסקית שכיף לנו ומקדמת אותנו. רצינו לפני, אני לא זוכר כבר לפני כמה, התחלנו לפני 4 שנים, החלטנו שאנחנו רוצים לכתוב ספר, אז אמרנו שאנחנו כותבים ספר, התחלנו לכתוב ספר, אז עשינו פעולות, מאותו רגע שאמרנו אנחנו רוצים לכתוב ספר, התחלנו לעשות פעולות שיבראו את הספר הזה. אז נסענו לסדנת כתיבה, והתחלנו לכתוב, וריכזנו את החומר, ותוך 3 חודשים למעשה היה את הליבה של התוכן הכתוב, ואז קרו כל מיני דברים. החיים קרו, כמו שאמרנו, כי החיים קורים, כי קורית קורונה וקורית מלחמה, והוא כבר היה מוכן לצאת, ופתאום צריך לשנות ולעדכן, והוא אינשאללה טפו טפו טפו, שלא יקרה שום דבר נוסף, חודש הבא הוא באמת יוצא לאוויר, יוצא לאור, סליחה, אבל זה כן, זה כל הזמן להיות עסוק בשאלה, איך אתה רוצה שהחיים שלך ייראו, גם ברמה הכללית וגם ברמת הפרקטיקה. בקורונה הסתכלנו, ואני חליתי קשה בקורונה, ופתאום ראיתי דרך המסך טלפון חברה שמטיילת בעולם, ואמרתי, רגע, משהו בתמונה הזו לא הגיוני, לא הגיוני שאני במיטה חולה, אנחנו מתים מפחד לצאת מהבית, כי מלחיצים אותנו בסגרים ועניינים, והיא מטיילת בעולם, ואז אמרתי, רגע, עכשיו בא לי כזה. וחצי שנה אחרי זה ארזנו את הילדים, את הצעירים, ונסענו ל10 חודשים טיול בעולם, אפילו תוך כדי הקורונה, וזה היה הכי לברוא את המציאות שאנחנו רוצים, ולמצוא את הדרך. זאת אומרת, זרענו רעי. זה היה מטורף, כי כשיצאנו למסע הזה, זה לא המסע, זה היה חוויה מטורפת, ידענו 2 לילות ראשונים איפה אנחנו הולכים להיות. זהו. אבל היינו במקום
ששמחנו על עצמנו, שאנחנו יודעים להסתדר, יהיה בסדר. ומשם התחלנו לפעול, ידענו שיש לנו אחד את השנייה, וידענו שאנחנו, וואלה, כלכלית יש לנו איך, מה שנקרא, יש כסף בכיס, תמיד נוכל לקנות מלון וללכת לישון, ומשם יצאנו לדרך, וזה התגלגל, והיינו 10 חודשים תמימים, בטיולים, חוויה מטורפת, ובאמת אנחנו היינו אלה שבחוץ, וכולם בארץ היו בהיסטריה של הקורונה, ואתה פתאום מסתכל על זה מבחוץ ואומר, אני לא שמה. זה המקום הזה של לקבל השראה, במקום לקנא במישהו אחר, זה להסתכל ולהגיד כזה אני רוצה, וואלה זה השראה בשבילי, איך אני מייצר כזה בחיים שלי. וזה כל הזמן לבדוק פנימה והחוצה, מה בא לי, ומה שבא לי עכשיו זה טוב, זה רלוונטי, כבר לא רלוונטי, כן רלוונטי, ולהמשיך ליצור כל הזמן, כי יצירה היא החיים, זה תענוג. ויש לזה גם את האתגרים של זה, כי כשאתה נמצא כל הזמן בהבנה שאתה יכול ליישם מה שאתה רוצה, עכשיו אתה שואל, אוקיי, אז מה אני רוצה? מה בא לי? כאילו זה נורא, זה טריקי כזה, כי אתה שואל, אוקיי, בא לי עכשיו מה? אז אתה יודע שאם אתה תגיד בא לי, אז אתה גם תיישם, אבל כל דבר בא לי ליישם. רגע, יש גם סדר עדיפויות, יש 24 שעות ביממה, לא המציאו שעות נוספות. אתה גם רוצה לישון, אז יש לזה את האתגר, כלומר... הוא רוצה לישון. ויש לך שנץ, בשביל זה יש לך את השנץ. אז החיים האלה, כאילו, זה לא נטול אתגרים, אבל ההתנהלות, כאילו, קודם כל, איזה אתגרים אתה מתמודד שזה סבבה, אתה מתמודד מול איך אני מממש יותר מהדברים שאני רוצה, אבל זה עדיין אתגרים, ועדיין אתה לומד, ואתה לומד, מתפתח כל הזמן, ואתה גם עסוק וואלה, מה אני רוצה, מה מעניין לי עכשיו, נכנס משהו חדש למרחב, אנחנו נורא מהר מתלהבים, והולכים על זה, שמים על זה משאבים, וזה מתקדם. ואז יש דברים שאתה רצית מקודם, אבל פתאום הם כבר קצת הלכו אחורה פתאום, אז זה גם זה אתגרים, אבל זה אתגרים כיפים. זה הופך את החיים למאוד מאוד מעניינים, ושוב פעם זה אולי מחזיר אותנו לנקודות שזה בחירה לחיות ככה, זה להרגיש מאוד עוצמתי כשאתה חי ככה, זה מאוד כיף, אני מאוד נהנה מלחיות ככה, זה ממש לקום כל בוקר ולהגיד, וואו, מה הולך להיות היום? זה כאילו, זה נשמע כמו לתעדף איזה חלום אני מגשים היום. כן. כן. זה בדיוק זה, כי כשאנחנו לא עסוקים במה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים שהחיים שלנו ייראו, החיים קורים לנו. והחיים אנחנו לא שמים לב, אנחנו עסוקים כל הזמן בלכבות שריפות ולהגשים חלומות של אנשים אחרים, ושוכחים את עצמנו בדרך. וזה, הרבה אנשים חיים את החיים של האחרים, במקום לעצור ולחיות את החיים של עצמם, וזה, ככה אני אומרת, הלוואי שהפודקאסט הזה, מי שישמע אותו יגיד, וואו, איזה קטע, יש אנשים שמרגישים לא ראויים לעצור רגע, כי אם אני אגשים את החלום שלי, אולי זה יבוא על חשבון מישהו אחר, וכשאנחנו מגיעים מהעולם, מתפיסת השפע, אז יש מקום לחלומות שלי ויש מקום לחלומות שלך, ומה שאני מגשימה לא בא על חשבון שלך, להפך, ככל שאני בן אדם יותר מוגשם, אני יותר מלאה לעזור לאחרים להגשים את החלומות שלהם, אז זה הכל ווין ווין, זאת אומרת זה הכל מתדלק את הכל, זה לא לוקח משאבים מהאחר ולא בא על חשבון האחר, אלא להפך, זה מדליק עוד אור. פגשתם ביקורת על הדרך שלכם? קודם כל אומרים לנו תמיד שאנחנו חיים בלה-לה לנד, וזה בסדר, אין לנו בעיה עם זה. ביקורת, תראי, כל פעם שעוסקים, מדברים, עוסקים על נושאים שנוגעים בכסף, כסף זה נושא נפיץ אצל הרבה מאוד אנשים, אז אנשים מגיבים מהמקום שלהם. אז כן, יש גם ביקורת. אני שמחה להגיד שהיא לא הייתה רבה מדי, וגם כשאנחנו יודעים לעשות את ההפרדה בין מה שלנו למה של מישהו אחר, וכשניתנת ביקורת בצורה שאפשר להקשיב לה, ויש בה גם דברי טעם, אנחנו גם לומדים מזה לפעמים. כשיש מקום לשפר, אנחנו תמיד בעד למידה וצמיחה וקבלת פידבקים ובשמחה. לפעמים יש ביקורת שהיא מותחת, ואתה מבין שזה לא קשור אליך, שזה משהו שפגש אתה לחצת לבן אדם על איזשהו כפתור שאצלו התפוצץ משהו, ולא משנה מה אתה תעשה, אתה לא תוכל לצאת בסדר בסיטואציה הזו, אז צריך גם לדעת לשחרר. אני אומרת את זה בקלות, לא קל לעשות את זה. לפעמים זה מאוד פוגע ומאוד מעליב. אני זוכרת סתם נתן דוגמה, פורסמה עליי כתבה לפני כבר כמה שנים, היינו בתקשורת
כל מיני סיטואציות, ואחת הכתבות, נניח אפילו כתבה שהייתה על הסיפור עם חן, על ההתאבדות של חן, ופתאום מישהו כתב שאנחנו היינו עסוקים בלעשות כסף ובגלל זה הוא התאבד, שלא ראינו אותו, שזה מה הקשר, אתם לא מכירים אתם לא יודעים איזה שיח משפחתי יש פה, ואף אחד לא, אתם לא באמת, גם מה זה המשפט הזה. אז מצד אחד בלב, בשכל את מבינה שזה משפט שהוא לא, אין בו טעם, ובלב את מתכווצ'צ'ת, כי את אומרת וואי, כאילו איזה מעליב לשמוע דבר כזה. אז לפעמים אנשים הם חסרי טקט, אבל שוב, כשביקורת נאמרת בטעם ויש בה משהו מאחוריה, ואנחנו תמיד שמחים לשמוע, ואם יש מקום, לשנות, לפעול, לשפר, תמיד, אבל מה שבידיים שלנו, לא משהו לא בידיים שלנו. יש לי שאלה. יכול להיות שמקשיבים פה אנשים ששומעים אתכם מדברים על חיים בעוצמה, על קיצור הדרך שבין רצון להתחיל לפעול, להתחיל לעשות דברים. יכול להיות שגם הם מקשיבים אנשים שמתמודדים עכשיו עם אתגרים שהחיים הטיחו בהם. ואני רוצה לשאול, האם יש לכם הצעה לצעד ראשון שאנשים יכולים לעשות כדי לקרב את עצמם למקום הזה של חיים בעוצמה, או לקרב את עצמם למקום הזה של הגשמה של רצונות עמוקים, לקרב את עצמם למקום הזה של לקום בבוקר אל חיים שבהם הם מגשימים את הכמיהות העמוקות שלהם, את עצמם, את מה שיש להם להביא לעולם. אז כזה, אם יש לכם הצעה לצעד ראשון שאנשים יכולים לעשות. אני יכולה להגיד שני צעדים ראשונים. אנחנו מדברים על כאלה שהחיים פגשו אותם והם באיזשהו אתגר כרגע, נכון? אז הצעד הראשון, פסיכולוג או פסיכולוגית צמודים, ואני אומרת את זה בחיוך, אבל זה לא מצחיק. זאת אומרת, המקום של הנפש שלנו הוא חייב תחזוקה מתמדת. פסיכולוג זה שם קוד לכל איש טיפול שיעשה לך טוב כרגע. זה יהיה החל מפסיכולוג רשמי, עובד סוציאלי, טיפולים אנרגטיים, כל שיטת טיפול שתעשה לך טוב קודם כל ותרפא את הנפש כמה שאפשר, או תתמוך בנפש, כי לפעמים קשה להירפא לגמרי, אבל אפשר לחזק את המקום הזה. אפילו במקום של הרבה פעמים אנחנו חיים עם תחושות אשמה, גם על דברים שלא קשורים ולאו דווקא התאבדויות. תסתכלי על הסיפור על המלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו בעיצומה. אני חושבת ששלושת רבעי עם, לא ספרתי, אבל אני בטוחה שרבים מסתובבים עם כל מיני רגשות אשם שהם לא ככה ולא ככה, שזה מאוד טבעי, אבל זה לא מקדם אותנו, ולכן אנחנו חייבים ללכת ולאבד את הדברים האלה עם איש מקצוע, ולהיות מסוגלים להזיז את הפוקוס מהעבר ומהאשמה וממה שלא, לטובת מה שכן, מה אני רוצה, איך אני רוצה שהחיים שלי ייראו. אז הדבר הראשון, ואולי זה גם קצת במקביל, אבל הראשון זה באמת להיעזר, לבקש עזרה במקום הזה. אני תמיד אומרת שאחת המתנות שקיבלנו מהסיפור עם חן, זה שאנחנו כולנו בטיפולים כאלה ואחרים, וכבר הודעתי לפסיכולוגית של הילדים שלפחות עד גיל 18 היא לא עוזבת אותנו, כי אני באמת חושבת שהחיים, גם כשלא חטפת אובדן קשה, החיים קורים והחיים שורטים, ואנחנו חייבים לאבד כל הזמן. אז אני חושבת שההמלצה לפסיכולוג או פסיכולוגית קבועים היא נכונה לכל אדם באשר הוא. והדבר השני הוא באמת להתחיל לשאול מה אני רוצה, מה אני רוצה, או מה אני רוצה שיקרה בחיים, איך אני רוצה שהחיים שלי ייראו. כי אנחנו לא עוצרים, ואנחנו אומרים לעצמנו שאין לנו זמן לעצור, לשאול את השאלה הזו, ולפעמים זה כואב מדי לשאול את השאלה הזו, כי איך אני אגשים, וזה לא רלוונטי, וכל עוד אנחנו לא מוכנים לשים את השאלה הזו על השולחן, ולחפש בתוכנו את התשובה, זה בחיים לא יקרה. וזה לא חייב להתחיל בדברים ענקיים, להתחיל להתאמן על המקום הזה בדברים קטנים. מה אני רוצה שיקרה בשעה הקרובה? איזה ארוחת בוקר אני רוצה להכין לעצמי? לא מתוך אני רץ מהר על הדרך ועושה וכדי להספיק לילדים, ולא. אני רוצה לשבת 10 דקות בנחת בבוקר לאכול לפני שהם קמים, זה חשוב לי,
איך אני עושה שזה יקרה? אני אשים לי שעון ל10 דקות לקום קודם, כדי לדאוג לעצמי בתוך המקום הזה. אז אני חושבת שזה שני הצעדים האלה, והם די במקביל קורים, כי גם את מה אני רוצה, אני חושבת שזה גם משהו ששווה ללכת איתו לחדר הטיפולים, כי לפעמים הרצונות שלנו הם כל מיני תכנותי עבר מרצונות של אחרים ששמו עלינו. אז גם לדעת לזהות מה שלי ומה זה לא רצון שלי, אלא משהו שתוכנתתי, כי אמרו לי שעכשיו סיימתי את הצבא ואני צריך ללכת ללמוד, אבל לא מעניין אותי ללכת ללמוד. אז לבוא להיות מסוגל לזקק את הקול הפנימי שלי, בתור התחלה, ממש ליצור תמונה כזאת, אפשר עם לוח חזון ויזואלי, אפשר בכתיבה, ומשם להתחיל לשאול אחר כך מה הם הצעדים, לממש ולהגשים את זה. אבל אם אני לא, זה כמו בווייז, אם אני לא אגיד לו לאן אני רוצה להגיע, הוא לא ידע לבנות לי את הדרך לשם. אני חושב שהפוקוס שלי לנקודה הזאת זה, שוב פעם זה מחזיר את זה, בכל רגע נתון יש לי את זכות הבחירה. כלומר, להבין שאתה לא קורבן של הנסיבות, לשחרר את הקורבניות. קרה מה שקרה וזה לא משנה למה זה קרה ואיך זה קרה, בכל רגע נתון יש לך את זכות הבחירה איך אתה הולך להתנהל מהרגע הזה והלאה. לקחת אחריות על החיים ולבחור איך אתה רוצה שזה יתנהל. וזה, אמרת חיים של עוצמה, זה מקום מאוד מאוד עוצמתי, כשאתה מבין שאתה לא חסר אונים מול החיים. אתה מסוגל בכל רגע נתון, בכל סיטואציה, לקחת אחריות ולקבל החלטות איך אתה רוצה לפעול. לפעמים יש באמת דברים אובייקטיביים, אתה לא יכול לעשות דברים מסוימים, ועדיין גם בתוך המגבלות האלה, יש עדיין מרחב בחירה שאתה יכול להבין איך אתה הולך להתנהל שם. וזה מקום מאוד מאוד עוצמתי, כשאתה אומר, אני בוחר, אני מתנהל מתוך בחירה, משחרר את הקורבנויות ומתנהל מתוך בחירה. אז זה לפי דעתי מקום מאוד מאוד חזק שהוא אפשרי לכל אחד. אני מקשיבה לכם, וזה ממש, אני מרגישה איך עצם השיחה הזאת ממלאה בכוחות, ואולי גם בנחישות. לשאול את עצמי יום-יום, מה בעצם האומץ הזה, לשאול מה אני רוצה. החופש לבחור, להתחיל לפעול, גם אם בקטן, לעשות צעדים כדי לממש את הרצון הזה, וכשיש צורך, והרבה פעמים יש צורך בעולם שלנו, אז גם לקבל עזרה. נכון. ואני אגיד לך גם שהרבה פעמים אנשים חושבים שלעשות שינוי חייב להיות בצעדים גדולים ומפחידים ומסוכנים, וזה לא ככה. שינוי יכול להתחיל בצעדים קטנים, ממש כאלה שאתה מסוגל לבלוע אותם ולא נתקעים לך בגרון, וברגע שאתה מתחיל צעד קטן ועוד צעד קטן, נוצרת תנועה ונוצר איזשהו מומנטום כזה, שכבר עשית משהו קטן ופתאום גרם לך לחיוך קטן בבוקר, וזה ממש לפעמים מספיק צעד קטן ועוד צעד קטן ועוד צעד קטן שיוצר איזשהו מומנטום, ואתה קצת יותר כיף לך במהלך היום כי חייכת למישהו אחד ברחוב. זה דברים קטנים שיכולים להיות שממלאים אותך, ומתוך ההתמלאות הזאת אתה יכול פתאום להתחיל להגדיל את הצעדים או ליצור תנועה יותר מהירה. וכל מי שמרגיש שהוא חייב צעדים ענקיים בשביל לשנות משהו, קודם כל מוזמנים לשלוח לנו מייל, ונשמח גם לעזור בקטע הזה לחשוב על איך אפשר גם בצעדים קטנים. אבל כמו שיש את שיטת הקייזן שאומרת שצעד קטן ועוד צעד קטן ועוד צעד קטן בסוף מגיעים לתוצאה, ולא צריך צעדים גדולים שמפחידים אותנו כי אז אנחנו נתקעים בדרך. אז ממש לצאת מבחינתי עם תובנה מהשידור הזה שכל שינוי יכול להתחיל בצעד אחד קטן. יש כזה שיר אפילו, וזה מתחיל בצעד כזה. לא טובה בשירה, זה הצד שלך. אבל באמת לחפש את הצעד הראשון הקטן שיכול לשנות משהו, ומשם כבר הדרך מתחילה להתגלות בפני עצמה. אני מסיימת את השיחה הזאת עם תחושה שיכולות להיות פה עוד 5 שיחות, רק מהזרעים שהתחלתם לדבר עליהם פה. ויש לי מלא טעם של עוד. ואני רוצה לבדוק איתכם אם אתם מוכנים לעבור לשלב שאלות הבזק. אוקיי, טוב, בסדר.
שאלות הבזק. שאלה ראשונה, מיומנות יחסים בסיסית שהיה צריך ללמד בבתי הספר. תקשורת פתוחה. ממש, זה מה שבאתי להגיד. כן. תקשורת פתוחה, אני חושב שזה ברמה האישית בא לי להגיד תקשורת פתוחה, בכובע המקצועי בא לי להגיד שללמד אנשים שגם, שיש לנו מערכות יחסים גם מול כסף וגם מול אוכל. ולהתחיל להבין, אני לא בנישה של האוכל, אבל בנישה של הכסף, להבין שהמצב הכלכלי שלי הוא שיקוף של מערכת היחסים שלי עם כסף, ולהתחיל להבין מה זה אומר מערכת יחסים עם כסף ואיך אני מרפאה אותה. אז זו מיומנות מאוד מאוד חשובה, כבר מגיל צעיר. אדיר. אוקיי, שאלה שנייה. מנטרה או משפט, זה יכול להיות שלכם, זה יכול להיות משפט של מישהו שהולך איתכם, זה משפט לשים על המקרר בנוגע לניהול מערכות יחסים. יש לי את שלי. קדימה. כשיש לך ביג למה, כל השאר זה רק הפרטים הקטנים שצריך לסגור. אצלי המנטרה זה המנטרה שאומרת שיום שעובר לא חוזר, זו לא קלישאה, זה החיים עצמם. וזה נכון גם במערכות יחסים. ואם יש מריבה בערב, אז זה לא ללכת לישון כועסים, כי יום שעובר לא חוזר, וגם לילה שעובר לא חוזר. וזה להזכיר כל הזמן שהאנשים שלצידנו, לי המנטרה הזו מזכירה שהאנשים שלצידנו זה הדבר הכי חשוב בעולם, ולפעול, אני לא רוצה להגיד לפעול כאילו זה היום האחרון שלהם, כי זה משפט קצת מלחיץ, אבל להוקיר תודה על הרגעים שהם פה איתנו, כי זה לא מובן מאליו. נכון, אנחנו 120, סגרנו כבר שעד 120 אנחנו ממשיכים. 120, אתה סוגר איתי על גיל 120, זה נשמע לי עוד לא מבין מה הבעיה. אוקיי. שאלה שלישית. טקס, זה יכול להיות טקס קטן או גדול, או איזשהו הרגל, שמטפח את הקשר. כאילו המקבילה של צחצוח השיניים לקשר. אצלנו? כן. אני יודע מה התשובה שלי. תגיד. אנחנו סוגרים את היום, עוצמים את העיניים בלילה, כשיונית שמה את הראש של החזה שלי, ומתעוררים בבוקר, בליטוף של הבוקר של... זה פתיחת יום וסגירת יום, שמבחינתי זה הרגע המושלם ביום. שני הרגעים. שני רגעים, כן. כן, אני איתו ביחד. בעצם זה לסיים את היום ולהתחיל אותו ביחד, במשהו שהוא כזה מחובר וחם ומתוק. ממש, ודביקי וכזה, כן. וזה בהנחה שאנחנו אחרי שהיינו כל היום ביחד, כן? זה לא שאתה הולך לעבודה ונפגשים, לא, אנחנו כל היום ביחד בבית, ואז זה מגיע ככה לפינאלה. כי זה אחר, כי זה ריק מהתעסקות, מחשיבה, זה רגע של בינג, כזה, וזה שני בינגים שמתחברים ביחד, באיזה רגע כזה של, כזה. זה בינגים, being together. בדיוק. בדיוק. בינג, בינג. בינג, בינג, בינג דיוק. בינג. כן, דינג דינג. אוקיי, שאלה רביעית. כלי או גישה, זה יכול להיות גם רק בכותרת, שעוזרים כשמגיעים לרגע קשה או לקונפליקט. במערכת יחסים? כן. תקשורת פתוחה? תקשורת פתוחה, אין... עוזרים על התקשורת. אני חושב שזה לאורך החיים, לא היה רגע, לא חשוב כמה הוא היה קשה במערכת יחסים בינינו, שהתקשורת הפתוחה לא עזרה לעבור אותו. לנרמל אותו, להכניס אותו, לשים אותו בחוץ, ואז ברגע שהוא בחוץ אתה יכול להתמודד איתו. כן, אני כן אגיד שלפעמים רגע לפני התקשורת הפתוחה, צריך כל אחד רגע לנשום עם עצמו, כדי להיות מסוגל להגיע לשלב התקשורת הפתוחה. אז אני חושבת שזה שילוב של שניהם, אבל זה באמת התובנה שתקשורת פתוחה היא המפתח. בהחלט. זה כאילו מין טיפ כזה של זקנים, אבל כן, זה חשוב. ושאלת בזק אחרונה, טכניקה או כלי שיכולים לעזור לאדם להבין מה הוא רוצה, או מה היא רוצה. אוקיי. לי יש שניים.
לי אוקיי, תשאילי לי שניים. אחד אחרי זה, תשאילי לי אחד אחרי זה. כן, זה כשאני צוללת פנימה ואני לא יודעת מה אני רוצה, אז אני יכולה להשתמש בשני כלים. הכלי הראשון זה לשאול את עצמי מה אני לא רוצה, ואז לנסות לראות, אז מה ההפך מזה, אוקיי? אם בסיפור על הקורונה אמרתי לעצמי, אני לא רוצה לשכב פה חולה במיטה, ושאלתי עצמי מה אני כן רוצה, ואמרתי, אני רוצה לטייל בעולם, אז זה הגיע משם. והדבר השני הוא באמת להסתכל על העולם בתור אוסף של השראות, וממש לחפש כשאני מסתכלת על אחרים, מה מדליק אותי. ולא להישאר במקום של, טוב, יש לו כסף, היא יכולה, כי אין לה ילדים, כל מיני משפטים כאלה, אלא להגיד, לא, אם זה מה שבא לי, אז אני מאמצת את זה לערוצה שלי. ואז באמת לראות בכל דבר בעולם הזה השראה, ולבדוק, בא לי, לא בא לי, בא לי, לא בא לי, כיף לי, לא כיף לי, עושה לי שמח על הלב, לא עושה לי שמח על הלב, וגם אם לא חשבתי על זה מראש, אבל ראיתי את זה בחוץ ואימצתי את זה, ואני רואה שזה מתאים לי, זה נהדר מבחינתי. מה אתה אומר? לקחתי, מתאים. תתחדש. תודה. אז מה אתה? טכניקה שעוזרת לך להבין מה אתה רוצה. א', אין לי איזה כלי מיוחד, הרבה פעמים אני פשוט בשהייה עם המחשבה. כאילו, משהו מתישהו עולה. כאילו, להסכים להיות עם האי ידיעה, כאילו להגיד, אוקיי, עכשיו אני לא יודע, ולהישאר עם זה. מתישהו משהו עולה. ייי. כן? וואי, זה כל כך כיף לדבר איתכם, ממלא השראה. אני מרגישה יצא שאני לנו עצמי כזה, לוקחת... יצא שיחה נורא עם מלא דברים כאילו נורא בריאים, אבל זה באמת, זה היומיום, כאילו, זה לא איזושהי הצגה עכשיו בשביל השיחה, או בשביל הבאנו את חשבתי מה אנחנו הולכים להביא, לא, ככה זה נראה, כאילו, אנחנו מבחינתנו, זה היומיום, ככה זה נראה, אנחנו קמים כל בוקר, וזה באמת זה. אני חושבת שבעיקר חשוב להגיד שזה, כמו שזה אפשרי לנו, זה אפשרי לכל אחד אחר, וזה ברגע שבוחרים שאלה החיים שרוצים ופשוט מתחילים לפעול, זה קורה. זה לא קורה מהרגע להרגע, אבל זה כל הזמן משתפר, וכל הזמן עוד פעולה ועוד תזוזה ועוד צעד, וזה אפשרי. באמת, זה באמת, אנחנו לא מיוחדים, כמוני, לא כאילו, יוצא כמוני דופן, כמוך, מה שנקרא, כאילו, לא, אנחנו לא, אין לנו איזה איכויות של איזה שיא גינס, איזה מה, לא, אנחנו פשוט בחרנו בזה, ויצאנו לדרך, והלכנו את הדרך, ועשינו מה שהיה צריך לעשות, כדי לעשות את זה, ואנחנו עדיין כל הזמן עושים. כאילו, אתה לא יכול עכשיו להישען אחורה ולהגיד, אוקיי, הגעתי, זהו. לא, זה כל הזמן. כן. בעיניי אחת הדרכים הכי טובות כדי אה, לצמוח זה להיצמד לאנשים שמעוררים בנו השראה. מהמם. אז אם אנשים פה קיבלו השראה ממה שאתם מספרים, איך אפשר להיצמד אליכם קצת? זאת אומרת, איך אפשר להיחשף עוד למה שאתם עושים, או לדברים שאתם יוצרים, כותבים, לבלות איתכם זמן, איך עושים את זה? אז קודם כל, תוכן חינמי ברשת, יש הרבה דברים שלנו, ויש לנו את האתר שנקרא הזדמנויות לצמיחה, שזה השם של העסק שלנו, כי כמו שצחי אמר, אנחנו מאמינים שבכל רגע בחיים יש הזדמנות לצמוח. אז האתר נקרא הזדמנויות לצמיחה, באנגלית זה Op to Grow, OP2GROW, שם יש באמת הרבה מאוד תכנים, גם חינמים שלנו. יש לנו קורסים, יש לנו תוכניות, יש לנו סדנאות, יש לנו הרצאות, את כל המידע